זכינו כבר בשבת זו, שבת שמיני, שבת מברכין של חודש ניסן, שעליו נאמר החודש הזה לכם, ראש חודשים, והנה מתחילים עכשיו אישה כי תזריע וילדה זכר. מטבע הדברים, היום נדבר בעניינים הדחופים של מעלת חודש ניסן וברכת האילנות וההכנות והניקיון לקראת הפסח, לקראת חג הפסח, חג החירות, שזה גם ניקיון של הבית, אבל בעיקר זה הניקיון של הנשמה, לרחוץ בפנים בפנים את רמח עברנו ושסה גידנו, להתחיל התחלה חדשה. והנה זה פרשה, בשבת הזאת יהיה פרשת החודש, מוציאים שלושה ספרי תורה, כי זה שבת וראש חודש. דבר ראשון, פרשת תזריע. דבר שני, ראש חודש. דבר שלישי, זה החודש הזה לכם, ראש חודשים. הנה שלושה ספרי תורה. אנחנו נוהגים, כשמוציאים שלוש ספרי תורה, יש לנו פסוקים מיוחדים, ובקשת רחמים את השם יתברך, בפתיחת ההיכל, כשנושאים את הספר תורה. זכות גדול, השבת הזאת, שבת קדושה, יש לה כוח גדול מאוד, וזה ראש חודש ניסן, הכנה גדולה לקראת חג החירות, חג הפסח, שעם ישראל יצאו משעבוד לגאולה, וכתוב בניסן נגאלו, ובניסן עתידין להיגאל, בעזרת השם כך יהיה, בעזרת השם השנה הזאת, נזכה לראות משיח צדקנו, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. לכן היום, גודל הקדושה הגדולה, נתחיל במה שאומר הזוהר. נתחיל מדברי הזוהר, כל אחד יש לו דף של הזוהר, נתחיל בזה. אמר רבי יצחק, לא אין צריך הורייתא למכתב, אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. מי טעמה משום דשירותא דסיערא הווה, ועל דא אורייתא הווה אין צריך למכתב מאחה, דא בקודשא בריחו התקשה מילה. אומר רבי יצחק, קודם כל, דבר ראשון, התורה הייתה צריכה להתחיל, התורה לא בראשית ברא אלוהים, אלא צריך להתחיל, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה המצווה הראשונה שנצטווינו, זה מצוות קידוש החודש. מה היא טעמה? משום דשירותה דסיהרה, והתחלה הייתה התחדשות של הלבנה, הייתה ביציאת מצרים, זה היה התיקון של השכינה. למה? לידי חטא אדם הראשון, היה כולל אדם הראשון כל הנשמות הקדושות של עם ישראל, הכל. כשחטא אדם הראשון, הוריד כל הנשמות בתוך הקליפה, בטן הקליפה. וצריכים לתקן את כל, להוציא אותם, את כל אותם הנשמות, מהבטן של הקליפה. לכן אחד התיקונים הגדולים, זה היה שעם ישראל, הנשמות האלו, שירדו לבטן הקליפה, שזה נשמות הקדושות ביותר של עם ישראל, היו בגלות במצרים, שזה נקרא המצר העליון, שזה פרעו שעומד בעורף, שהוא שם עומד, ולא נותן לאורות לרדת למטה, אומר כל אור שיבוא לעם ישראל, כל גאולה, אני שואב אותה. הסיטרה האחרה עומד פה, וזה מקום צר. למה זה נקרא מצרים? שהיא כנגד המצר העליון, בפרצוף העליון פה, בגרון, זה מצר, ולכן זה, השם זה נקראת מצרים, כי היא מכוונת הקליפה, ולכן המלך שלהם זה פרעו קוראים לו, כי הוא עומד בדיוק מאחורי המצר פה בעורף, וכל דבר שרוצה לבוא לנק, משם הוא רוצה טק, הוא שואב. לכן היה בעיה גדולה, הוא הכל זה קבלה. כשתראו, כשבא יוסף הצדיק, כל הזמן בא משה רבנו ואומר לו, כה אמר השם שלח עמי ועבדוני,
אומר, לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח. אומר, תשמעו, אתם לא יודעים מה אתם מדברים בכלל. אתה אומרים עליך משה רבנו. עכשיו שם הוויה לא עובד, הוא בגלות. הוא לא יכול לרדת להעיר לעם ישראל. למה אני יושב בשיבר? מה אתה מדבר? אבל כשהיה יוסף מדבר איתו, מה היה אומר לו? אלוהים יענה את שלום פרעו. אומר, יש, אין נבון וחכם כמוך. אתה יודע בסודות למעלה. כי הוא פרעו היה כנגד הקלי העליונה. הוא יודע בדיוק איפה לשבת, והוא אומר, הוא סגר את מצרים, הוא סגר אותה, אומר הזוהר הקדוש, ב-50 חומות. כל זה סטרה אחרה, כן? שאף אחד לא יכול לצאת. הוא אומר בחלומות בלילה, יפרצו חומות אחד, חומה אחת, אין. לכן 50 פעם כתוב בתורה יציאת מצרים. הוא אומר, באו כל החכמי העולם, אף אחד לא יכול לצאת ממצרים. אפילו גוי, בוי, אף אחד לא יכול לצאת. מי שנכנס בפנים, תחילתה מן פיתוחה והסופה מן סגורה. יש טבעת. הוא סוגר את הכל בכישופים, הוא היה חוכמולוג גדול, אף אחד לא יכול עליו. אף אחד לא האמין שעם ישראל יצא משם לעולמים. כל אומות העולם, כל החכמים הגדולים, המחשפים, אין, אמרו, תשמעו, הוא עשה פה סגירה. לכן בליל פסח, כותב הרמק, רבי משה קורדבירו, שצריך לקרוא 50 הפסוקים שנזכר בהם יציאת מצרים. להראות איזה נס גדול עשה עמנו הקדוש ברוך הוא, שהוציא אותנו ממצרים. למה זה נקרא פסח? פסח זה ראשי תיבות. חט פעם סמך. 8 פעמים סמך. תעשו ראשי תיבות. כמה זה עולה גימטריה? 8 חט פעם סמך. כמה זה עולה? 8 פעמים סמך. סמך זה 60. 8 פעם 60, כמה זה עולה? 480. פלונית. זה הסיטרא אחרא וימש חושך. זה הסיטרא אחרא הכניס את עם ישראל למטה למטה בבטן הקליפה. למד יוד, למד יוד תף. בפנים, בפנים, בפנים. חיית פעם סמך. וימש חושך. הוא חשב, אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין דבר כזה. זה התכלית היה, עם ישראל יורד למצרים, משתעבד בגלות הזאת, בשביל לזכך את אותם הנשמות, ואז הם שם סובלים איסורים, לא היה תורה שידמדו תורה ויצאו מהאיסורים. אין! איך יעשה הכשוכו לקבל את התורה? חייב להיות על ידי איסורים. לכן, נתן להם האיסורים הללו, בשעבוד מצרים, עכשיו אומר להם, אל תדאגו. עכשיו אני יוציא אתכם לא סתם ביד רמה. באותות ובמופתים. לעיני כל העולם. אני ארים את הכל וכל העולם יראה איך שעם ישראל יוצא במצרים. פלא פלאות עשה עדמנו השם יתברך. המצווה הראשונה, שכבר פרעו ראה שאין לו מה לעשות, זה היה בליל פסח. לקח הקדוש ברוך הוא את משה, אמר לה, אתה רואה? החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אתה רואה, בוא, כזה ראה וקדש. זה הלבנה, עם ישראל דומים ללבנה. אתה יודע, זה מתמעט, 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 טק, פורחת בחזרה. גודלת, לא תפחד. מתמעט, גודלת. עם ישראל לעולם לא ילך. נכון, יש בעיות, עליות וירידות, אבל הם מתחדשים. ועכשיו אני אראה לך, התקשה משה, איך לקדש את הלבנה, וזה תלוי כל עם ישראל בקידוש הלבנה. הכל, הכל תלוי בזה. ולכן אמר לו, החודש הזה, אתה רואה כזה ראה וקדש, לקח אותו הקדוש ברוך הוא, וידבר השם אל משה ואל אהרון. לקח איתו את משה ואת אהרון, למה צריך 3 בדין, אמר למיכאל וגבריאל, אתם תהיו עדים, איך ראיתם את הלבנה, ואמר לו, אתה רואה איך אני מקדש אותה, כזה תעשה כל חודש.
כזה ראיתם, כזה ראיתם? עטף הקדוש ברוך הוא כביכול בטלית, היה עבד, ראש הבדין אומר לה, אתה רואה? רבותינו אומרים, אבל איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבנו רק ביום, לא בלילה. והלבנה, מתי נראית? בלילה. איך הקדוש ברוך הוא יראה לו? אלא אומר, הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא לקח אותו לקראת ערב, שעדיין יום, במצרים זה יום. נתן לו לראות מה הולך בארץ ישראל, שם היה לבנה. אמר, אתה רואה פה, הוא כבר התחיל להחשיך. אתה רואה את הלבנה? הנה, מפה פתח לו עיניים גדול. אמר לו, מפה אתה רואה? כזה ראה וקדש. וכך אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה ככה, זה המצווה הראשונה שעם ישראל נצטווה. כי זה העניין הגדול של עם ישראל. החודש הזה לכם, ראש חודשים. פרעה, הוא ידע במזלות. הוא חיפש המזל הכי טוב בעולם. ואותו הוא יעבוד. אתה מבין? הוא חושב, המזלות קובעים. הוא חיפש המזל הכי טוב. ראה מזל טלה. זה מזל של חודש ניסן. בו יש מזל טלה, וואה. מה קורה? תראו, הכל פורח. הכל מריח. הכל יפה, אוויר אקלים הכי טוב. המזל הזה, איזה מזל. והוא אומר למצרים, למסרים האלה, אתם רק אוכלים פול, פלאפל, בואו איתי. אני אתן לכם מזל, זה מזל הכי טוב, זה הטלה. תעבדו עבודה זרה את הטלה. את זה תעבדו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, החודש הזה שאתה חושב שהוא יעזור לך, המזל הזה שאתה עובד אותו עבודה זרה, ואתה חושב שזה מה שיעזור לך, החודש הזה לכם, זה שלכם, זה בשבילכם, בחודש הזה אני מוציא אתכם, ואני אגאל אתכם גם פעם השנית, החודש הזה לכם ראש חודשים, שמור את חודש האביב, חודש האביב זה אותיות אב י"ב. אב לכל חודשי השנה זה החודש הזה. וזה, כשורכו, הם לא האמינו שעם ישראל יצא ממצרים. כשורכו עשה פטנט, ועם ישראל יצא ממצרים ביד רמה. ומתי הוציא אותנו? בעיצומו של החודש. מתי שהלבנה הכי גדולה, הכי חזק, בתול החודש, הוציא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל ממצרים. באותות נתן להם מכת בכורות. איזה מכה זו שנדבר עליה בפעמים אחרות. אבל הוציא את עם ישראל לעיני לילה כיום יאיר כחשכה כאורה. אותו הלילה היה שמש מאירה כשמש. כל הלילה האירה וזרחה. אין לילה. אותו לילה. פלא פלאות. והקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ביד רמה. לעיני כולם, אמר דווקא בחודש הזה, לעיני כל העולם, להראות שהכל, אתם חושבים, כולכם שקר, שקרים, לעבוד עבודה זרה, הכל שקר, שום דבר לא יעזור לכם. ודווקא בחודש הזה, הקדוש ברוך הוא הוציא את עמו ישראל ממצרים, פלא פלאות, איך שהיה בחודש ניסן הזה, שהקדוש ברוך הוא הוציא, לסימן החודש, זה שם הוויה השולט בו, ישר, יוד כבבקה, בסימן, ישמחו השמיים ותגל הארץ. מה זה ישמחו השמיים? גם העליונים שמחים, גם למטה הארץ שמחה. למה? תראו, בארץ הכל פורח, זורח, הכל יופי. גם למעלה, בעולם העליון, הכל פורח וזורח. כמו ש... אז לכן, ישמחו השמיים וגם תגל הארץ. מתי זה? בחודש ניסן. שהכל הולך לטובתם של עם ישראל. זה פלא פלאות. איזה אור, איזה ישועה. עשה לנו הקדוש ברוך הוא בחודש הזה. הפיל את כל שונאי עם ישראל למטה. והרים מזלם של עם ישראל למעלה. והוציא אותנו מעבדות לחירות. אז מה זה? אז ישמחו השמיים את הגל הארץ. זה הסימן של הוויה, יוד כבב כגמטריה ניסן. איך? תעשו יוד, זה עשר, נכון? אחר כך בא איזה אות?
היי, יוד כווקה, יוד היי, יוד תקף, יוד פעם היי, כמה זה? 50, זה נון שניסן. אחר כך בא אות וו. יוד פעם וו, זה סמך שניסן, זה סמך. אחר כך עוד הפעם, יוד פעם היי, נון, ניסן, נון ונון סופית. והיות תשים אותה בעצמה אחרי הנון, הנה נהיה לך ניסן. זה חודש ניסן. שזה בחודש הזה, הפה והפלאות, הישועה הגדולה של עם ישראל, שהכל פורע והכל זורע, זה החודש הזה. והכל זה הכל פלאות של הקדוש ברוך הוא. הוציא אותנו השם אלוקנו, איזה חודש זה. חודש שאין כמותו בעולם. לכן זה טוב למזלם של עם ישראל. בדרך כלל, צריך שיהיה התערותה דלתתה. ואז יש התערותה דלאנה. איך כתוב? פיתחו לי פתח, כפיתחו של מחת, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של עולם. אדוני, אתה תתחיל, אני אפתח לך. אבל אם אתה תשב רגל על רגל, ותגיד, רבונו של עולם, תגיד לי, על איזה זכות אני אביא לך? תעשה איזה פעולה שאני אתן לך. אומר, אני רוצה לחזור בתשובה. טוב, תעשה, תתחיל. חטאתי, עוויתי, פשעתי. נראה אותך קם בבוקר, הולך קצת לבית הכנסת, זה מספיק לי. נראה אותך מנת פילין, אני אפתח לך עוד פתחים. אפתח לך את הלב. תתחיל משהו, אני אפתח לך. צריך, אם יש התערותה דלתתה, יש התערותה דלעלה. שמעו, דרך חזק. חודש ניסן ואת ערום והריה, עם ישראל במצרים, היו עובדים עבודה זרה, היו נטמעו בתוך הקליפה, אין להם שום זכות איך לצאת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אני אתן לכם מצוות. אתן לכם מצוות הפסח, מצוות המילה. נתן להם את זה הקדוש ברוך הוא אומר, אבל אני אתן לכם את החשק לעשות. אני אתן לכם חשק! לכן, חודש ניסן, דבר פלא, יש התעוררות מלמעלה, לא צריך התעוררות מלמטה. זה כולו חסד. קדוש ברוך הוא עשה חסד עם עם ישראל. אמר, לא צריך אתכם. אתם, בלי שתעשו כלום, אני גואל אתכם. לכן כתוב, הוא פסח השם על הפתח. בדרך כלל, צריך לפתוח פתח קטן, ואני אפתח לכם פתח גדול. חודש הזה, כתוב, הוא פסח השם על הפתח. בדרך רמז אמרו, לא צריך פתח. תמיד צריך לפתוח פתח. היום פסח השם על הפתח, לא צריך פתח. אל תפתחו לי אתם פתחים. אני לא צריך את הפתח שלכם. אני אתן לכם במוח שלכם שמחה, יוציא אתכם, אתם כל כך תהיו שמחים ברגע אחת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא ידע, תראו, זה סוד גדול שאומר אותו רב הארי. היה פרעה, אומר רב הארי, מחשף ואסטרולוגוס גדול. יודע בכוכבים, טומאה נוראה, יודע מה הוא עושה. אבל הוא חושב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? וואה, יודע, אתה רואה, אלוהים יענה את שלנו פרעה. בא אליו משה לדבר איתו, אומר, אדוני, השם הזה לא שולט עכשיו. הוא נקרא בעיבור, לפי המקובלים, הוא מתחבא באיזה מקום. למה? אני יושב לו בשיבר. אם הוא יתחיל לשלוט, אני שואף. טוק, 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 לוקח אור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא יודע. למשל, אתן לכם, שרוצים לבנות בניין, איך בונים אותו? יש יסודות, יש קומה ראשונה, קומה שנייה, קומה שלישית, קומה רביעית. הוא יודע, פרעה, רוצים לבנות בניין רוחני, זה גם צריך להתחיל, אי אפשר בפעם אחת. צריך להתחיל מלמטה למעלה, שווי שווי, עוד בחינה, עוד קצת, עוד קצת, עד שזה נהיה. למשל, תינוק. ראיתם תינוק פעם אחת יוצא מבית של אמא שלו, פעם אחת נהיה בגיל 20? ראיתם? פתאום האחות רואה בבית חולים? זה אתמול הולד, יש לו את הזה. את הסרט על היד. תשמעו, זה נעשה גדי. גדול! מה קורה פה? איך זה יכול להיות? התינוק...
אין דבר כזה, זה שיגעון. זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא לפרעה. אמרנו, מה אתה חושב? אני יכול לבנות כבר קומה רביעית באמצע האוויר, ואחר כך לעשות יסודות, אני לא צריך להתחיל מההתחלה. אני הייתי יכול מהאמצע. הכל נס. הקדוש ברוך הוא הביא אורות כאלה גדולים, בפעם אחת. זה שרף. הוא לא האמין שיש דבר כזה בעולם. אמר לו, טיפש מטופש. אני מנהיג את העולם, לא? אני הכל יכול. נתן כזה, זה משל רק, שאדם יבין בשכל שלו בערך, מה עשה הקדוש ברוך הוא. נתן כאלה אורות, הוא נשרף, הכל נשרף. עיקה בהם מכות גדולות, קודם כל זה הלך בתהליכים, שהם התייאשו מהחיים שלהם בכלל. אבל אחר כך הוא לא האמין, אומר, אבל לצאת לא תוכלו. אבל איפה לא יוכלו לצאת? כשהוא הוציא את עם ישראל ביד רמה. בואו נדבר בזה בעזרת השם. העיקר זה עכשיו, חודש ניסן, חודש חשוב מאוד מאוד. למה הוא נקרא ניסן? למה הוא נקרא חודש ניסים? חודש נס? מה זה ניסן? הסביר האדמו"ר מבוהוש. היה אדמו"ר גדול, דבר נחמד. אומר, כתוב, כי אתה סולחן ישראל מוכנה לשבטי ישורון. למה סולחן? אתה סולח. אתה מוחל. מה זה מוחלן? סולחן. אלא הפירוש הוא, אתם יודעים, כתוב בתורה, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מצאו וחדלת מעזוב. לא! עזוב תעזוב עמו. ראית חמור? אפילו שלא שלך לא משנה מי זה. החמור מסכן, רובץ תחת מסעו, אתה רואה אותו, מיד, אתה צריך ללכת, נשחרר. עזוב תעזוב עמו. מה זה עזוב תעזוב עמו? תעזור לו. אבל אם הוא אומר לו, תעבוד אתה, אתה התורה צבחה אותך, בעל הבית יושב רגל על רגל, בעל החמור, והוא אומר, נו נראה אותך, אתה. לא חייב לעזור לו. מה זה פה, הפקרות? כתוב, עזוב תעזוב עמו. זה אחד. דבר שני, יש עוד דבר, אפילו בעל הבית עוזר, לפעמים לא חייבים לעזור לחמור הזה. אם זה חמור, חמורותיים. מה הוא עושה? זה חמור, למד עבודה. כמה הוא חמור, אבל למד. מה הוא? הוא מגיע לאיזה מקום, רואה, יש קהל טובים. יש קהל טוב גדול. הוא אומר, אני אין לי כוח. טק, רובץ. ישר כולם, הוא מסכן. כולם באים לעזור אותו. אבל זה לא פעם אחת. כל פעם שהוא רואה, רואים אותו, זה יש עליו פס. זה כל פעם שהוא בא, החמורותיים הזה, רובץ, למד את העבודה. זה נקרא רבצן. כתוב רובץ, אבל לא רבצן. כל הזמן, כל פעם, אין מצווה לעזור אותו. רבצן, תעזוב אותו. יש מצווה לעזור, אבל אם אתה רואה בן אדם, הוא רבצן, אתה מבין? כל הזמן הוא נופל, רק הוא רואה אנשים. וקודם הלך כמו שור, גיבור, פתאום, טיק. רואה אנשים. הוא אומר, אלה רחמנים עם ישראל. רבצן! לא צריך לעזור לו. כלומר, רבצן זה הרבה פעמים. הוא אומר, אותו דבר, אתה סולחן ישראל. עם ישראל עשו עוונות את זה. באים, איזה בידויים, בכינו, בוכים, קטנו, עמינו, פשענו. עוד פעם עושים. עוד פעם בחו, עוד פעם עושים. כשבחו, סולחן ישראל. הוא אומר, לא, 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 לא. כשהוא אוהב את עמו ישראל. אומר לו, הפעם הבאה הם יהיו ילדים, פעם הבאה, אפילו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. טוב, הוא אומר, אותו דבר ניסן. זה מנומד בניסים. עוד נס, ועוד נס, ועוד נס, ובניסן יגאלו, ויהיה עוד ניסים גדולים בחודש ניסן, שעכשיו השנה הזאת, בעזרת השם, כולנו מתפללים לראות אותם. אז זה העניין. שעכשיו אנחנו צריכים, נצטווינו, מצווה הראשונה, לקדש את החודש,
איזה החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשי תיבות גבתיה רמח, סופי תיבות משה, שאז משה רבנו, נצטווינו, נקדש את החודש הזה, איזה חודש זה לכם, הכל סובב על עניין השכינה, התורה, זה דבר גדול, זה זכות הכי גדולה. עכשיו, הזמן שעם ישראל יעשה את העבודה. אתם יודעים, כל הגאולת מצרים, ועד ביאת המשיח, כל העולם כולו, כל הבריאה, עד ביאת המשיח נחלק לשני חלקים. מבריאת העולם, עד יציאת מצרים, זה חלק אחד. מיציאת מצרים, עד הגאולה עכשיו שתהיה, זה חלק שני. לכן מה אנחנו אומרים בקידוש? זכר למעשה בראשית, זכר ליציאת מצרים. חלק הראשון, זכר למעשה בראשית, איזה! כשברוך הוא מעשה איתנו בבריאת העולם, וזכר ליציאת מצרים. ולעתיד, יאמרו, לא חי השם אשר אלה אתכם מארץ מצרים, אלא חי השם אשר אלה את בני ישראל מארץ צפון, מכל הארצות, אשר ידיחם שם. וזה התכלית. הלו, מה התכלית? כל יציאת מצרים. התכלית של יציאת מצרים, שעם ישראל עובר את הכל, ואז ביום החמישים יקבלו את התורה על הר סיני. זה התכלית. ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. תעבדון את האלוהים על ההר הזה. מה זה אחרי כן יצאו ברכוש גדול? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדו ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי. אבל תדע לך, אחריכם יצאו ברכוש גדול. רכוש גדול זה לא כסף וזהב. זה עולם הזה. מלבד זה, הרכוש העיקרי זה קבלת התורה על הר סיני. זה יצאו ברכוש גדול. זה הזכות הכי גדולה. יום השישי, כל הבריאה כלולה, אם עם ישראל מקבלים את התורה בבב לחודש, בשישה לחודש, יש עולם. אם לא, לא, אין עולם. לכן, זה כל זה, כל זה עניין השכינה הקדושה. לכן, זה שכינה, זה שם הוויה, זה קודש הבריחו. שם אדנות, זה השכינה. א', ד', נ', י'. מה קורה בו? הא' של אדנות, זה א' בניסן. אחר כך, ד' של אדנות, זה 4 ימים, מאלף בניסן עד פסח. אחר כך, יש לנו נון. הנון זה 50 יום, שהולכים לקבל את התורה 50 יום. והיוד, זה היוד בניסן, שזה היה, וקחתם לכם שא לבית אבות. שא זה גבתי הכפרה. זה בדיוק תואם ליום הכיפורים. זה הכל סודות עליונים ונפלאים. ולכן זה עכשיו, הזמן, שעם ישראל בחודש הזה, חודש האביב, זה הכנה גדולה, אתם יודעים, זה עכשיו קידוש הלבנה. קידוש הלבנה זה כמו אדם מתחתן. יש קידושין שזה אירוסין, ויש חופה, זה החתונה הגדולה. זה לבנה, יצאנו ממצרים, יש קידוש לבנה, זה האירוסין. שהוא אוהב אותנו, בחר בנו, אומר, אני מקדש אתכם לי, רוצה את עם ישראל בשבילי. מה נותנים בקידושים? באירוסין, אדם מיירס את הבת שלו, מה הוא מביא? אוהו, פרחים, טבעות, יש, אתה נותן שעון, נותן שרשרת, תכשיטים, בגדים יפים. אבל כשיש חתונה, אוהו, מה מביא החתן? אוכוכוך מביא. בית, רהיטים, כל טוב שבעולם עושה לקלה, לא? ככה זה. זה אז דרך. מביא בהכל. כל העולם מביא החתן. בשביל הקלה, כבוד הקלה. אבל העיקר מה? זה החתן עצמו. הוא מביא את עצמו לקלה. זה העיקר. קודם, זה היה השכינה. עכשיו, עכשיו, בגאולה הזאת, יבוא החתן. בעצמו, זה הקדוש ברוך הוא. הוא יעשה פלא פלאות.
זה פלא פלאות יהיה, בעזרת השם יתברך. אז עכשיו כשיצאנו ממצרים, עם ישראל התחדש כמו הלבנה, כבריאה חדשה. למה? קיבלו עליהם מה שיגיד גרשן התגייר, כנולד, כקטן שנולד דמה. לכן החודש הזה לכם זה לשון התחדשות, שקיבלתם עתה ביציאת מצרים לכם, שלכם, החידוש הכל זה שלכם, זה בידכם. אז אם אתם מקבלים עכשיו את התורה הקדושה, זה מה זכינו לקבל שיצאנו ממצרים? את התורה? כל רמחים, מצוות עשה, שעשה מצוות לא תעשה, כל התורה כולה. אחר כך הלכנו לעוד גלות. מה זכינו לקבל אחרי הגלות הזה? את תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי. זכינו לקבל תורה שבעל פה. אחר כך גלות יוון, שעם ישראל הלך, זכה לקבל הזוהר הקדוש. גלה התורה של רבי שמעון בר יוחאי. פלא פלאות. עכשיו יבוא משיח. שהוא יגלה שער החמישים. זה משיח, ראשי תיבות, משיח יגלה שער החמישים. לכן יהיה שמוח. יהיה משיח אותי עוד לשמוח. זה יהיה הגאולת עולמים. גמרנו. שאין אחריה שום, שום בעיה, שום צרה. עכשיו כולנו מצפים לגאולה הגדולה הזאת. והכל פורח, הכל זורח, אבל צריך לדעת. שכמו שהכל פורח בקדושה, גם זה פורח בסתרה האחרה. שלא יהיה בעיות. שאדם לא ילך, הכל, גם שם הכל זורח. אצל הסתרה האחרה. אני ראיתי פה מה עשו פה, אוי ואבוי, בפורים. באגריפס, אוי השם אצלנו. איזה במות, במות, במות בעל. ושותים, ובאים... הבעיה היא גדולה, כי זה לא קדושה, זה מביאים סטרה אחרה, בחורות, בחורות בעגלות, מה זה? כולם עם בקבוקי וויסקי בפה. איפה ראינו דבר כזה? זה גלות קשה. אני מחיתי בהם, אני יצאתי לצעוק. אני לא מבין את הדבר הזה. מביאים מכל המקומות לפה? על מה? למה יעשה כך? למה לתמות את ירושלים? למה? לא עזוב ירושלים. למה? להשחית את הבנות ואת הבנים של עם ישראל, מושחרם עליהם, לעשות פאבים, פאבים, פאבים. אבל מתוך החושך הגדול הזה, בעזרת השם יצמח אור. בעזרת השם. אנחנו צריכים, החושך, לא נותנים לו מכות במקלות. החושך, איך הוא הולך? מדליקים אור. האור הולך החושך. אנחנו נדליק את האור חזק, ואז יבוא הגאולה. תבוא הגאולה בעזרת השם. עכשיו אנחנו צריכים את הגאולה עכשיו, בעזרת השם. והכל תלוי, החודש עשה לכם ראש חודשים. מה זה ראש? רצון אבינו שבשמיים, ראשי תיבות. אנחנו עושים רצון אבינו שבשמיים, הכל יבוא. עכשיו, הגויים הם חושבים, הם מצחקים עלינו. אבל תראו, עוד מעט, איזה גאולה תהיה. עם ישראל מזלם למעלה. אין. רוצים ממש להשתדל חזק בתורה. איך כתוב? אם אין קמח, אין תורה. מה זה קמח? קמח זה 148. קוף 100, מם זה 40, חי זה 8. מה זה פסח? פי זה 80. סמך, 60 ביחד, 140, חיית, 148. אם אין פסח, אין את האור הגדול של פסח, אין תורה. אם לא יצאנו ממצרים, לא מקבלים את התורה. אם אינו פסח השם על הפתח, לכן צריך חזק. אך ביום הראשון, תשביטו שאור מבתיכם. אך זה כמו תהיה חובה. חובה להשביט יצר הרע. שאור זה שין אור, השין זה גמטה היצר. איך הוא מתבטל? על ידי האור, בעזרת השם יתברך. לכן עכשיו, החודש ניסן זה פלא פלאות, הוא שורש לכל החודשים. ומה זה אומר? היה חוזה מדובלין, בכל חודש היה רואה מה יהיה ב-12 ימים הראשונים של חודש ניסן, הוא רואה מה יהיה ב-12 חודשים.
למשל, באלף ניסן היה רואה מה יהיה כל חודש ניסן. בבית ניסן רואה מה יהיה חודש אייר. בגיל בניסן רואה מה יהיה בחודש סיוון. היה רואה איזה שורש לכל החודשים. כשבא אליו, באו אליו, הרב מריפשיץ הגיע אליו, באותו זמן אמר לו מה יהיה עד חודש החמישי, אי בניסן. למה? באותו חודש הוא נפטר. החוזה מדובלין. זה פלא פלאות. העיקר, שתדעו לכם, כל שעה שאדם עומד בחודש ניסן, זה הולך לנו בעזרת השם כמו חודש יום, כמו 30 יום. בפרט עכשיו שנת השמיטה, כל שעה זה 100 שעות. עכשיו, אם אני אומר לך, כל שעה זה כמו 30 יום, למה זה אור גדול בחודש הזה? זה חודש מאוד יקר. יש לנו פה כמה עבודות גדולות שאנחנו צריכים להגיע. דבר ראשון, יש לנו ערב ראש חודש ניסן, מוקדם, זה יוצא ביום חמישי, כי ראש חודש ניסן זה יום שבת. ערב ראש חודש זה יום שישי. יום שישי אי אפשר לצום, לעשות תהילים, לבקש רחמים, בשביל שהכל יהיה מוצלח. זה כמו ראש השנה. יש, לפי המקובלים, יש ראש השנה בפנימיות, יש בחיצוניות. ראש השנה של החיצוניות זה ראש השנה רגיל. עכשיו זה ראש השנה של הפנימיות, פנימיות העולמות. זה פלא פלאות. לכן צריך חזק לחשב אותו, להחשיב אותו. הכל קובע עכשיו. הימים הקדושים הללו. דבר ראשון, אם ככה שבת הזאת, לעשות אותה בקדושה וטהרה, בכל הכוחות שלנו. מה שאדם יכול לקדש אותה, זה גם שבת, גם ראש חודש, וגם כן חודש ניסן, ראש חודשים, זה גם יום שנטל 10 עטרות היום הזה. בו הקים משה רבנו את המשכן, בו ירדה אש מן השמיים, לקבל את הקורבן, בו הקריבו הנשיאים, בו לכן מתחילים ביום שבת הזה, לקרוא פרשת הנשיאים, כל יום הנשיא שהקריב קורבנו. כל החודש הזה אין תחנון, כך כתוב במרן, לא עושים תחנון. חודש הזה כולו, אין בו תחנון, למה? כי 12 ימים הראשונים, זה היה 12 ימים טובים. כל נשיא ביום שלו היה עושה יום טוב, שהקריב, היה 12 נשיאים, הקריבו, קורבנם. כל יום זה יום טוב גדול. למה? תכף אני אראה לכם בזוהר. זה יום טוב גדול, הוא עושה יום טוב שלו. לכן זה 12 ימים טובים, 12 הימים הראשונים, משלם הפרים שפתנו. זה כמו שאנחנו מקריבים הקורבנות, זה משלם הפרים שפתנו, זה כמו 12 ימים טובים. זה ה-12. אחר כך יש לנו איסרו חג שלהם, זה 13. אחר כך זה בא י' ד', זה 14, זה ערב יום טוב. אחר כך בא שבעת ימי הפסח. אחר כך זה כ"א, וכתוב במדרש, בניסן הגענו, בניסן עתידי נגאל. בית המקדש ירד מן השמיים בפסח. לכן, חנוכת הבית יהיה, מתי יעשו חנוכת בית המקדש שירד מן השמיים עכשיו בחודש ניסן? מכף א', 7 ימים. עד! לכן גם בעתיד זה יום טוב. לכן אין בו רמז לזה, אין בו תחנון. לכן רמז בזה, מה זה הרמז בזה? הרמז הזה, זה החודש הזה לכם ראש חודשים. החודש הזה, כל יום זה כמו ראש חודש. ראש חודשים, כל יום! עד הוואחד ראש חודש. איזה יופי, בטח מי יודע מה יעשה רבי יצחק ודוד המלך, כל יום יעשה להם סעודות. העיקר הגדול, כל יום זה שמחה גדולה, אתם יודעים, פרשת נשא. קורבן הנשיאים, כתוב, תראו מה אומר הזוהר. אמר רבי שמעון, אם מלא לא הקריבו אליהן תריסר נשיאים, לא הקריבו אליהן 12 נשיאים, לא יאכיל עלמא למקם, כמה תריסר נשיאי ישמעאל.
העולם לא יכול לעמוד בפני ה-12 התומעה הזה שנשיאי ישמעאל, לכתיב 12 נשיאים לאומותם. מדקריבו אלן די ישראל, נשיבו שולטנותה דקולו. נשיא אחד היום, נשיא, הם הכניעו והורידו את כל נשיאי ישמעאל עד האדמה. בכוח הקורבנות שהקריבו. זה הכל משהו פלא פלאות. לכן, זה כל יום ויום, אדם צריך להגיד את הנשיא של אותו יום. עכשיו, זה מי? שבת הזאת, כל יום, וכל יום לתת איזה כמה שקלים לצדקה. זה צריך לתת כל יום 3, אומר רבי נשחי. כל יום 3 לצדקה, וכל אדם לפי המטבע שלו. נותן 3 לצדקה, אז עד שיתאסף לו עד ערב. עד ערב פסח, אומרים על זה איזה בקשה, ושמים את זה לצדקה. זה משהו משלם, אז לכן כל יום זה משלם מה פרים שפתנו. למה? זה יום קדוש. אמרתי לכם, הוא נטל 10, זה היה ראשון העבודה, ראשון ירידת האש, ראשון האכלת קדשים, ירדה השכינה לשכון. פלא פלאות מה שהיה ביום הזה. לכן זה דבר גדול. דבר שני יש לנו, חוץ פרשת הנשיאים, שכל יום אמרתי לכם, אדם יעשה צדקה לכבוד הנשיא, וזה דבר גדול. גם כן יש לנו ברכת האילנות. כבר אומרת, מה אימן דנפיק בחודש ניסן, ורואה אילני דמלבלבה, מברך איזו ברכה גדולה, שברא בו אילנות טובות, בריאות טובות, לענות בהם בני אדם. וזה מצווה יקרה ונדירה. לכן, כתוב אימן דנפיק, הכי טוב זה שאדם יוצא מחוץ לעיר והוא מברך. אנחנו מה עושים? כל שנה יוצאים בראש חודש מחוץ לעיר. השנה אי אפשר. הנה, אם כן, כולנו נעשה שבת במירון, מחוץ לעיר. אבל זה כבד. לכן, יום ראשון גם יש מי שאומר שלא מברכים בשבת. לפי המקובלים, כפחיים כותב, לא מברכים בשבת. המובדיה אומר, אפשר לברך בשבת, אבל המקובלים, יש מהם אומרים לא לברך בשבת. חן המנהג עם הרב שרבי, לא היינו ברכים בשבת, אבל יום ראשון, בית בניסן, לוקחים אותו, הולכים איפה יש האילנות, הודעות יבואו, איפה זה, אז יום ראשון הבא, לפני פה, קודם כל הולכים ועושים גם כן ככה, עם סיום מסכת, עם ברכה גדולה, וכמובן שרבי יצחק הוא שומע אותנו, ובטח יהיה פה, הכל יעבוד יפה יפה, עם דברים טובים, כדאי לבוא, יש חורשי סבזית, יש צמחים, יש אילנות, יש פירות, יש בעזרת השם, זה הרבה ניצוצי קדושה, צריך לברך עליהם, לברך. אבל, מה שאנחנו צריכים בעיקר, עכשיו, להכין את עצמנו מבחינה רוחנית, כל אדם, צריך לקחת אגדה של פסח, וללמוד חזק, לילה, למה? אין כמו הימים האלה, אין כמו הלילה הקדושה הזאת, שהיא כולה מאירה. אין כל השנה כמו הלילה הקדושה הזאת. אין דבר כזה שכתוב בזוהר, הקדוש ברוך הוא יורד עם כל פמליה דלעילה, והוא רוצה לראות מה עושים בניו בבית. ואז כתוב שהקדוש ברוך הוא יורד לכל בית ובית, והוא שומע איך שהם משבחים את הקדוש ברוך הוא. בינתיים, אומר הזוהר, עוד דבר. אומר, כשהוא בא לבית, רואה, חביבי, זה בית של עניים. רואה, כולם רוקדים שם. איזה מלבושים. איזה כבשים עומדים על השולחן. אבל זה כל השנה לא כל כך חוגג. חוגג בשמחה אחרת, אבל לא. כולם לבושים יפה, כל אחד יש לו פונפון. כל ילד, איזה 10-12 ילדים מסביב השולחן עם האבא. אומר, מי עשה את זה? כך כתוב בזוהר. אומר, מאיפה יש להם? אם זה, אתה רואה, כל אחד מנער שלום תפס משפחה. הרים אותה עד השמיים. לוקח משפחה. אומר לה, תראי, כמה ילדים יש פה? משל, מה, כל אחד, המלבושים שלו, מביא להם חליפות, בגדים, הכל יפה יפה. אוכל, מצות,
לא בקמצנות, כן? הכל בערימות. שקים של תפוחי אדמה, ארגזי תפוזים, ארגזים של תפוחים, סדק, בשר, קוקוריקו, הכל, הכל, הכל! משמח אותם. אפשר להביא להם קנטריק מוכן, אבל מסדר להם את הבית. אני אצלי בבת ים, שהייתי במרץ גדול, מדבר איתכם לפני 30 שנה, היה לי שם אברכים, כולם בא לי תשובה, מה זה עניים? השם הזמין לי, זה אחד צדיק. הייתי אומר לו, קודם כל אני רוצה כולם תלביש להם, כל המשפחות. תאמין לי, היה הולך, קונה לכולם, חליפות, צמלות, כולם, נעליים, הכל הם מבינים. לכל האברכים. עושה אותם חדש. אחר כך דרך נהר שלום פה, היה בא להם אוכל. כל מה צריך אוכל, הכל היה בא. משהו, פלאות. השם היה עוזר בצורה לא רגילה. אתה יודע איזה... אני הייתי רוקד איתם, אני לא צריך כלום, אבל הייתי רוקד. למה? אתה רואה כל אחד בצבע היה לי בא. חליפה. איזה שמחה זה את הקדוש ברוך הוא. יש שמחה כזאת בעולם? אצל השם מתברך, זה הלכה ראשונה במראה, אומר, נהגו לתת כיפורים, הוא כותב, שחודש לפני כן, נהגו לתת קמחה דפסחה. לזה. פה הישיבה עושה לי איזה 600 משפחות. עכשיו אני לא סתם אומר לכם את זה. 600 משפחות, כל אחד עולה לישיבה 1,000 שקל. קונים לו מצרכים ב-1,000 שקל. בטוח ב-1,000 שקל, אבל כל טוב, מסוטה ומשלמה של כל העולם, הם מקבלים, משתדלים, משתדלים, משתדלים. עכשיו, מה הדבר הגדול? הוא לא צריך לבוא לקחת את זה כמו איזה עני. הוא יושב בבית, דופקינו בבית, שמים לו את זה בבית. זה צריך סבלים. הסבלים עולה יותר מהסחורה. ברצינות אני אומר. סבלים, לעלות את הכל, פו, לרדת. ועוד פעם צריכים, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. זה דבר גדול. לכן, מי שרוצה, צריך, יש לכם גם העטפה, ואם הוא רוצה, יכול ללכת לבונק של הישיבה, ולהכניס על כל, אנחנו צריכים 600 משפחות. כל אחד זה 1,000 שקל. זה מלבד מזכורת וחצי שמקבלים, האברכים. מלבד. מקבל מזכורת וחצי, ואיזה מענקים שהם, גם צריך, הנה, אני רואה, הביאו לי פה פתקה, אבל זה לא רק ציור, זה אמיתי. אני הולך כל דבר לראות. היום אני כבר לא עושה את זה, זה פה הישיבה, רבי יוסף עם הצוות של הישיבה, אבל אני הולך להסתכל, ואני רוצה שיהיה, תדעו לכם, אם אני תופס שיביאו סוג ב', צריך להחזיר את כל הסחורה, או לעזוב להם את זה, יקבלו סוג א'. אין דבר כזה שהאישה תקבל תפוח אדמה סוג ב', לא מספיק היא צריכה לקלף את התפוח אדמה. אין סוג ב', סוג א', הכי טוב. הכי טוב, גזר הכי טוב, סלק הכי טוב, תפוחים הכי טוב. אין סוג ב', סוג ב' אין. סוג ב' בנייה הוא יכול לקבל. משפחות לא, חס ושלום. לא יקבלו סוג ב', הם צריכים לקבל א', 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 לעשות להם הכי טוב. קוקוריקו הכי טוב. צריך לשמח את הלבבות. וזה הזכות הכי גדולה. בשביל שיבוא השפע הזה לבית, צריכים המשפחות לנקות את הבית, שלא יהיה חמץ. דבר גדול עכשיו כבר להתחיל לעבוד בבית, והכל בנחת. האבא לפני כן יישב במשפחה, יעשה איזו מסיבה קטנה לכל הילדים בבית ולאשתו, יסביר להם מה שכותב הרוקח. אני רוצה לקרוא לכם את זה. כותב את זה. הנה. הגאול מבינה מעיד על הרוקח שכל דבריו ברוח הקודש. כותב הרוקח. כל שפשוף וקרצוף לשם ברוך חמץ יוצרים מלאך בשמיים. שמעתם דבר כזה? הרוקח! אומר הגאול מבינה כל דבריה ברוח הקודש. אחד מהראשונים.
כל צמצוף וקרצוף, אדם, שאתה עושה, יגיד את שמי, כל אחד הדבורה מלאך, אבל הוא יגיד את הדבורה מלאך, והוא יושב ככה, גם הוא, ילדים, יעזרו לה, קודם כל, אבק זה לא חמץ, והילדים זה לא חמץ, צריך לבער אותם מסכנים, תן להם נחת, הכל שיהיה בנחת, הכל באהבה ובחיבה, והכל, בקיצור, משתלם מהעייפות. אתם יודעים למה? עם ישראל היה במצרים, השתעבדו במצרים, עבודת פרך, כך אומר החתם סופר, איזה עבודה, בחומר ובלבינים ובכל עבודה בשדה, עבודה מפרחת כל גופו של אדם. כתוב בשכות נשים צדקניות, נגאלו יום מצרים במצרים. באו לפני הקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, איזה בעלים טובים יש לנו, איך מכבדים אותנו, איך מפייסים אותנו, מה זה? נעם בעבודה כזאת, אנחנו מקבלים עלינו את העבודת פרך הזאת, איך תקבלו עליכם? תשמע, כל חג, ערב פסח, חודש לפני, אנחנו מתחילים לעבוד עבודת פרך, במקום שהבעלים שלנו יעבדו. לכן, אדם יעזוב, בזכות נשים צדקניות נגאלו. עכשיו אתה תשב רגל על רגל, אם אתה לומד תורה, מהשמיים יעזו. אבל אם אתה לא לומד תורה, לך, תעשה עבודה. קצת, זכות. אדם לא יכול, לא, האמת, יביא קצת משרתים, משרתות, שיעזרו בבית, שיעשו, שאשתו תהיה שמחה. גם לעשות את הכל מוקדם. לא לחכות את אותו רגע. תן לכם עצה, למשל שבת הגדול. תבואו לבת ים. לא צריך, הבית יהיה נקי. תבואו איתי, אני אתן לכם שם מכל טוב. נעשה שבת בבת ים, ככה הבית שלכם שאין. נקי, יפה, אני ככה עושה. עליו דווקא שנתיים לא הייתי, בגלל הקורונה, לא הלכתי לשבת בבת ים. אני הולך כל שבוע לבת ים. אז עשיתי ליל הסדר, מה אני עושה? שבת שם הגדול, אני עושה כל הליל הסדר. בשבת הדרשה, משהו מאוד יפה. נותן דרשה כל הליל הסדר. יפה. אבל מה עשיתי? בשנתיים שלא הייתי, אז עשיתי את זה בלוויין, את הליל הסדר. גם שנה שעברה עשיתי בבת ים, אבל ביום רגיל. אבל השנה בלי נדר, אני חושב כן לנסוע לבת ים. השם זכנו, לא השבת הזאת. שבת הזאת זה שבת ראש חודש. אבל אחר כך, שם נעשה שבת, אני מביא איתי ראש הטבחים של הצבא, רבי שלמה, חביבי, יש לי שם גם ראש הטבחים, אתם לא ראיתם דבר כזה, זה כדאי לכם, ואז אתם יכולים להגיד לאישה מה אתם רוצים לפסח, זה דוגמאות. כן, כן, יהיה גונדי מיוחד, וכל מיני דברים מיוחדים, כן. זה אני אומר לזה, לרובן. לא, אבל צריך, עכשיו תדעו לכם, מה שאנחנו משתדרים, כפי העבודות, החכם עינה בראשו. הכל לוותר, לאט לאט. תדעו לכם, מישהו לוקח עליו את העבודות, הוא זוכה. אתם יודעים מה פעם אחד היה בבית הכנסת, הוציאו ספר תורה, פתאום הוא רואה איזה נעליים בצד, בוחות, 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 נעליים בוחות. הלו, אדון נעליים, מה קרה לך? מה אתה בוחה? לא אומר, תגיד, למה אתה בוחה? נעליים מתחילים לומר, אני רואה, מוציאו את הספר תורה, את הקלף, כולם מנשקים אותו. אומר, הקלף הזה זה חלק ממני, אנחנו מאותו בהמה. למה אותו מנשקים, אותי זורקים? דורכים עליי. מה אמרו לה? כשעשו עיבוד לקלף של הספר תורה, אני צועק, לא רוצה, תגרו בי. כואב לי, כואב. לא רצית לעבוד. לא רצית שיעבדו. אז לכם, מה עשו בסוף? לא רצית, עשו נעליים. אור עבה נשאר, עשו נעליים. זה הקלף של הספר תורה. קרצף, עשה, נתן. עבודה, זכה, עשי ספר תורה. אתה לא יחשב, הוא מקרצף, חושב ככה? לא, מהשמיים,
איך רבותינו אמרו? טוב מאה. אם אדם אפילו אחד בנחת ממאה שלא בנחת, אתה יודע, אדם קשה לו, עובד, עובד, עובד. קשה לו. עובד פי מאה, יקבל פי אלף. אדם עובד פעם אחת, הכל לפי רוב התריכה, לפום צערה, אגרה. לפי איך שאדם מצטער ככה שכר. אומר, מה, אני אין לי כוח. אבל חביבי, לפום צערה, אגרה. אתה נפש עמל, עמלה לא. אתה עושה, יעשו לך. ככה זה. איך כתוב, יפה פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. אם אדם משתדל, והוא עובד, אז הוא מקבל. תעייף, יושיע. יש ישועות. כמו אחד, אתה יודע, הביאו מכונה, עושים דולר אחד, מוציאה 100 דולר. לא כדאי. מכניסים דולר, יוצא לו פי 100. וככה הולך. טוב אחד בצער, מ-100 שלו בצער. מקבל פי 100. 100! אדם מצטער על איזה דבר, שהוא לא עוזב אותו. נותן לו פי 100. לכן זה כדאי. זה זכות. זה זכות גדולה. עכשיו צריך... אז זה שאמרנו, אז אם הבית יהיה כבר מוכן מוקדם, אז הכל העבודה מתחילה מוקדם, לכן צריך. הכל בנחת, אבל שהכל יהיה מוכן שבוע לפני כן. הסלון, איפה שהוא רוצה לשבת, בליל הסדר, יכין אותו. מעכשיו, להכין את כל מה שצריך. ולהכין את ה... אני הייתי רואה, אני הייתי גר פה בשכונת הקורדים, מי גדלנו. הייתי רואה, גם הסבתא שלי, היו מכינים להכין את כל מה שהם צריכים כבר מתחילת החורף. הייתי רואה. הייתי רואה מייבשים גרעינים, גרעינים שקדים. מה זה? סבתא שלי אומרת, אתה רואה כולם עכשיו מכינים? מייבשים את הכל? יום שיש שמש? הכל? שומרים את זה? חג הפסח. מעכשיו מייבשים קודם. הכל עם מה שצריך, כל החומרים, הכל, כל זה לחג הפסח. עכשיו שומרים את הכל. אני זוכר אבא שלי היה קונה לסבתא שלי בחג הסוכות, מביא לה את הצמוקים בשביל החרוסת. היו שמים, אנחנו בחרוסת צמוקים, שבזה עניין. אני זוכר, היו מכינים את זה מוקדם, בסביבות סוכות, היה מביא לה את הצמוקים כבר, והיא רוחצת אותם עוד הפעם, ועוד הפעם, ומייבשת אותם, ועוד הפעם, כאילו זה אליהו הנביא. הכל עושים הכי טוב שיכול להיות, ושוטפים, ומכינים, ומסדרים. אוהו, לא אמר לו המן הרשע, צ'הה פהה, כל הזמן תשמע אותם, שבת היום, צ'הה ראשי תיבות, שבת היום, פהה, פסח היום. כל מה, מה זה? כל הזמן טוק, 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 טוק. כל הזמן הם עובדים או לשבת או לפסח, זה עבודה. איזה יופי עם ישראל, איזה שולחן. אתה יודע, מה, כל השנה, אסור לאדם להשתמש אתם בכלים יוקרתיים יותר מדי. אבל זה ליל פסח, זה מחפר על כל הגאווה. האדם שמתנהג ברמה הכי גבוהה, מחפר לו על כל השנה. מחפר לו על כל הגאווה שלו. לכן צריך שיהיה לו כלי כסף. לא חד פעמי. אלא אם כן. שאלו את רב חיים קניאבסקי. שאלו אותו, אם אפשר להביא כלים חד פעמיים לליל הסדר. יש משפחות גדולות מאוד. מסכנה, אישה, לא יהיה לה חג. אחר כך היא צריכה לרחוץ את כל הכלים האלה. אם זה 10 אנשים, טוב. לפעמים זה 100 איש. זה 50 איש, זה 60 איש. אמר להם, אם יש חד פעמי, יפה! שזה, אתה לא יכול להבדיל בינו לבין כמו של שמי, זה אפשר לעשות עם זה ליל הסדר. למה? אתה טועה, אתה... יש חשק, אני שמעתי, יש חשק לאנשים לשטוף את זה בחזרה. הוא אומר, מה, אני אזרוק את זה? זה כל צלחת 2.5-3 שקל, כל צלחת. מה, הוא אזרוק אותה? הוא לא רוצה לזרוק את זה. כן, תזרוק, תזרוק. לא צריך את זה. יבוא חדש. אבל אם הוא כבר רוצה להשתמש באחד פעמי, זה, אני לא אומר לעשות חד פעמי, קודם כל.
זה לא אני אגיד את זה, למה? אני אוהב שיהיה עשירות. שיביא פועלים. שהפועלים יעשו שטיפה, ייקח אותם באיזה מטבח בחוץ, באיזה מקום, שיעבדו. יש עבדים. יש, אני יודע מי יש. שהם יעשו. ישלם להם במטבה. אני פעם היה לי דבר כזה, אבל לא חס ושלום עבדים. היה לי צדיקים, היו באים אצלי, הייתי אוהב, זה קשה להם לרחוץ את הכלים. הייתי מביא איתי, אחד היה הולך, עושה בבית שלו, נגיד את הסדר, עד שעה 12. אחר כך הוא בא אצלי, מסכן, הייתי רואה אותו עד הבוקר, הוא משתף את הכלים. צדיק. אבל אחר כך אני מסדר משהו. לא, אבל היום זה כבר נהיה מודע חדש, זה משהו צריך להיות בסדר אחר. הכל צריך להכניס לארגזים, ואחר כך, העיקר שאדם יעשה הכל רצון השם. שאדם יעשה את הכל כמו שצריך. ללמוד הרבה תורה, להשתדל חזק. נכנסנו לאווירה הזאת הגדולה עכשיו, של חג הפסח, יש לנו עוד שתי שיעורים שנדבר על המצות, מה זה המצות, שצריך על זה זהירות גדולה, ואז שיעור האחרון נעשה על כולל הסדר, איך זה מושך ואיך זה רץ, ואיך, מה זה המעלה של הלילה הקדושה הזאת, בעזרת השם, השם יזכנו לעובדו ולראותו, לעשות תמיד רצון אבינו שבשמיים, וכולנו נתפלל שבניסה נגאל ובניסה לעתידין נגאל, בעגלה ובזמן קריב, וכן ירצו ונאמר אמן ונברך כל הקהל הקדוש, כל אלה שמאזינים לנו דרך כל ברמה, דרך רדיו מורשת, דרך הלוויינים, וכדאי מה יברך אתכון, זכה אתכון, תזכו לפסח כשר, שמח, עם מסעות, עם ישועות, וחיים טובים, ונחת, ושמחה, וישועה גדלה, וגם אני אומר, מי שמשל יש לו איזה בית חרושת של חולצות, והוא רוצה איזה 500 חולצות, זה זכות. יש לו חליפות. זה טוב. זה יהיה לאברכים. זה, לא, זה אמיתי, אני אומר. אנשים יהיו שמחים. שמחים. לא יכול 500, 100. לא יכול 100, 50. אז יהיה לנו תאבון ללכת להשיג עוד 50. ועוד 50. ויהיה